היי, מה קורה חברים? מה שלכם? סרטון איתי אביב. היום אני אראה לכם איך להוריד מיינקראפט 1.6.4. כן, אני כבר לא זוכר. טוב, אז ככה, נכנסים לגוגל, כותבים דקה, כותבים מיינקראפט להורדה, מגיעים אל האחד הזה, לוחצים, רואים פה את זה, לוחצים לחץ להורדה. פה למעלה זה מראה לכם בעוד כמה זמן זה ייתן לכם לעשות את זה. טוב, אני אעשה קאט עד שזה יעלה. לא משנה, זה עוד כמה שנים. טוב, אחר כך זה נהיה לכם כחול, אתה לוחץ על הוריד עכשיו, ואז אתה מחכה שזה ייתן. לוחצים פה ואז פתח בסיום. טוב, פה אני באמת אעשה קאט. טוב, נתראה עוד כמה דקות. טוב חברים, אז הנה זה חזר. טוב, זה פותח לכם את הדף הזה, אתם לוחצים פה, ככה, מחכים שזה יטען, מחכים, ככה, אחר כך, הנה אחר כך אתם לוחצים פה, הנה מיינקראפט, אחר כך אתם רושמים את הסיסמה שלכם, דקה שלא תראו את הסיסמה שלכם. אחר כך אתם לוחצים פה, בטעות כבר לחצתי, לא משנה. בקיצור אתם לוחצים פה, אחר כך זה יטען לכם את זה. ואז זה פותח לכם את זה. הנה, זה פותח לכם את זה. אחר כך אתם לוחצים פה, דקה. ולמי שאוהב אנגלית קטנה, דקה, תסתכלו, אתם לוחצים פה. מי שאוהב אנגלית גדולה שישאיר ככה, ומי שאוהב אנגלית קטנה שיכנס פה וילחץ על זה. בקיצור, ומי שלא יודע אנגלית, אז אתם יכולים, יש פה מלא שפות, נראה לי את כל השפות. אז למי שלא מבין אנגלית, איפה זה? דקה, אני לא רואה את זה. הנה, עברית ישראל. דקה. איתי, תנמיך. סליחה, על הרעש. טוב, אז אתם לוחצים פה על עברית סוגריים ישראל. ככה, אם זה לא עובד לכם, תלחצו ככה הרבה פעמים. זה ירשום לכם פה לא מגיב, אבל זה כן, זה פשוט ככה. הנה רואים, וזה בעברית. בהתחלה זה אולי קצת לא ילחץ לכם, כי זה עדיין טוען את המיינקראפט. וגם זה לפעמים סתם לכם. אבל בקיצור זה יעבוד לכם. טוב, אז
חברים, מקווה שנהנתם, סמנו בלייק, סאב, ומקווה שנהנתם. ביי.